לפעמים אני שומע מישהו בוכה, ולוקח לי זמן להבין שזה אני. אז אני פותח חלון ומקשיב ומזדהה, ואפילו שואל את עצמי למה אני לא יכול לבכות ככה, ממש כמו אני המעצבן הזה שבבית הסמוך. ואני יודע שזה אני ששם בבית הסמוך, ובבית הזה גר אני אחר שמקשיב, שמזדהה, ואפילו שואל את עצמי למה אני לא יכול לבכות ככה, ממש כמו אני המעצבן הזה שבבית הסמוך. ועוד שאלה אחרונה מתפרצת לבלי הזמנה, האם זה אפשר לבכות בשני קולות, שתהיה הרמוניה לפחות? לפעמים אני שומע מישהו בוכה, ולוקח לי זמן להבין שזה אני.